גאו. אז היי, אמ, שמחה להיות פה איתך, ניר. גם אני שמח. כן, זה מפגש אטלנטי, נכון? ככה קוראים לזה? אתה בהודו, אני פה בישראל, אפילו. מפגש חוצה מדבריות יותר מאשר אטלנטי. אטלנטי זה בצד של האמריקאים. נכון, נכון. אפשר כמובן לעשות עיקוף, אבל אז יהיה פסיפי, אה, עזבי, הסתבכנו. לגמרי, אוקיי. אז אנחנו פה בעניינים של שני מושגים שאני מזמינה את הקהילה אה, להכיר. חלק מכירים לדעתי יותר את המושג נרקיסיזם, אמרתי נכון? נרקיסיזם. והשני, אולי בסוף של המפגש נדבר טיפה על קונסטלציה, אבל בעיקר אנחנו מדברים על נרקיסיזם ועל מערכות יחסים בעצם. איך נרקיסיזם פוגש, המושג הזה, האבנורמליות או נורמליות, אנחנו נדבר על זה, פוגשת אותנו או לא פוגשת אותנו במערכות יחסים. אז אני אשמח קודם, לפני שככה נצלול, אולי לגעת טיפה במושג הזה, במאפיינים אולי, איך אפשר לדעת שאנחנו במערכת יחסים עם נרקיסיסט, או אולי אנחנו נרקיסיסטים. טוב, Mm. אחלה שאלה, שעתיים ואני סוגר את הפינה. בינתיים בדקה. אז רק אגיד קודם כל Mm. שבאמת אה, אנחנו לא עושים כאן באבחון מי כן מי לא, אפשר להגיד שיש אנשים שהם מאוד עם קווים מאוד חזקים, עד כדי הפרעת אישיות, ויש כאלה שהם עם קווים רגילים. כלומר, יש לנו איזושהי מידה בריאה של נרקסיזם, איזשהו ריכוז עצמי שהוא בריא, ויש אפילו אנשים שיש להם מעט מדי, כלומר, הם כל כך לא רוצים להיות כאלה שכבר מוותרים על העצמי, ודווקא אנשים האלה הרבה פעמים מוצאים עצמם בתפקיד הקורבן בתוך מערכת יחסים עם מאפיינים נרקסיסטיים, כי כדי לא להימשך לנרקסיזם בכלל, אנחנו צריכים להיות מספיק מלאים בעצמנו. כדי שלא לרצות וואו. לקבל את האהבה הזאת מבחוץ, אנחנו צריכים רגע להסכים לקבל אותה מבפנים, על רגל אחת. לא, אה, זה פשוט טוב, מה שנקרא, הרמת להנחתה. קשה לעצור במקום הזה, אה, גרמת לחשוב, מה שנקרא. אני רוצה רגע אחד ככה להבין טיפה במה אנחנו ניגע במפגש ביום שבת, יותר מהמם. מהמקום הזה של למה זה חשוב בכלל לדבר על זה, למי זה חשוב לדבר על זה, אם אנחנו מדברים על זה באמת, אה, אם אפשר לעשות משהו בקשר לזה, זה לפעמים נראה כמו תופעה כל כך גדולה, ברמה כזו של לגעת בזה, לא נגעו בזה כל כך הרבה שנים, אם אני מבינה נכון, זה משהו שמוצף יותר בשנים האחרונות, ופתאום זה נהיה כזה סופר ויראלי, אין בן אדם שלא שמע את המושג הזה, אבל זה כזה, רגע, מה עושים עם הדבר הזה? אז אולי באמת למה לדבר על זה? אוקיי. מי? אז קודם כל, זה באמת, כמו שאמרת, זה קצת המיתוס של התקופה הזאת, פתאום אנחנו מגלים שיש, היה, וכנראה גם יהיה המון נרקסיזם, גם ברמה האישית, המשפחתית, הזוגית, ההורית, הילדית, המערכתית, המדינית וכן הלאה. אז כמו כל תופעה שכל כך רחבה, אז חשוב שנכיר אותה כדי שנדע להתמקם מולה בצורה מיטיבה. זאת אומרת שנרקסיזם הרבה פעמים יוצר פגיעות שקופות, כלומר בסדר, יש לפעמים נרקסיסטים פסיכופטיים קיצוניים שזה ברור שזה התעללות, אבל רק להיות ליד בן אדם, לא ליד, להיות בקשר קרוב עם בן אדם שמשהו בסיסי בקשר במקום שיהיה מזין הוא דווקא לוקח, הוא טפילי, אבל באופן סמוי, לא רואים את זה, רק מרגישים את זה ולא יודעים למה יש את הדיסוננס הזה. להיות ליד בן אדם שלא מסוגל באמת בעומק לראות אותנו כבני אדם, אלא יותר כאיזשהו משהו שאמור לספק צרכים כאלה ואחרים. זו חוויה מאוד קשה, בטח אם ככה גדלנו, עם הורה או שניים, עם הרבה מזה. ויש שיגידו כזה, צריך להכיר כדי להיזהר, פשוט כדי לא להתקרב.
ויש בזה אמת מסוימת, אבל אם יש לנו אקס נרקסיסט או נרקסית נרקסיסטית, אם יש לנו ילדים משותפים, אם יש לנו הורים עם קווים גבוהים, או אחים, או בני דודים, אנחנו לא יכולים באמת להתנתק מזה לגמרי, ואפילו נעבור לקוסטה ריקה ונתק מכולם, אנחנו בדרך כלל נגלה מאוד מהר שמצאנו את עצמנו שוב במערכות יחסים כאלה, כי יש משהו שלא פתור בתוכנו, ימשיך לזמן את המקום הזה. אז לזהות זה חשוב כדי למנע איפה שאפשר. לפעמים עדיף לשמור מרחק. אבל גם כדי להגיד, רגע, הדבר הזה קורה פה, מה החלק שלי בתוך זה, למה אני נמשך לזה, למה אנשים עם מאפיינים גבוהים של נרקסיזם מוצאים אותי קרקע פוריה לקיום מערכת היחסים הזאת, מה אני צריך אולי לפגוש, מה אני צריך להכיר בתוכי, איזה חללים או חוסרים יש בתוכי, שאם אני אכיר בהם, אני אהיה פחות מעניין, ואני גם אהיה פחות מעוניין. וזה חלק מהדברים שאני עוסק בהם כבר תקופה ארוכה, ואני חושב שלקונסטלציה המשפחתית יש מתנות או תובנות משמעותיות וקונקרטיות, פרקטיות, שיכולות ממש ליצור שינוי בחוויה הזאת, גם ברמה של איך להשתחרר כבר ממישהו שאיתו בקשר ואני עדיין משהו בי עסוק בו, ועסוק יכול להיות, הוא היה שמוק אבל אני מתגעגעת, ועסוק יכול להיות אני שונאת אותו ורוצה שהוא ימות, אבל עדיין אני עסוקה בו. לעבור למצב שבו הוא פשוט, או היא, כבר לא כל כך מעניינים, כי החלל התמלא. טוב, ניר, תקשיב, אני חושבת שאנחנו נעצור עכשיו. אוקיי, מקובל נגמור, עליי. ככה, בא לי לעשות, נשאיר כן, משהו. בא לי למשוך, אבל אני גם צריכה ללכת עכשיו לזה, להעביר את השיעור, וגם אני מרגישה שכל כך מהר הצלחת להביא את סתם, להיות כזה קצת יותר גרוטסקי, את הפיתיון להגיע לשבת, כי באמת, וואו, איך אפשר שלא? אה, אז אפשר, וזה בסדר לא להגיע, אל תתפתו סתם, אבל אם יש לכם קריאה אמיתית מבפנים, ולא כי לחצנו פה על איזשהו כפתור, ותרצו לשמוע עוד, ואם נספיק גם להעביר את תהליך חווייתי קצרצר, אני מקווה שנספיק, אז נשמח לראות אתכם, ונספר גם על המודולה הקרובה של קונסטלציה וצל, ואיך היא יכולה לשרת אותנו. תודה. תודה רבה, ניר. מרתק כמו תמיד. תמשיך תודה ליהנות, יקירה. לידה שלמה מהאינדיה. נמסר לידה של ברגע זה. המשפחה. תודה רבה. להתראות. צ'או.